אנחנו נעבור חשבון עם כל מי שמנסה לפגוע באזרחי ישראל, הוא ימצא את עצמו או בבית הקברות או בבית הכלא, אחרי שאנחנו נתחקר אותו. אף אחד לא ינקה מהעניין הזה, וכל מי שמנסה להפוך את ימי החג של ישראל לימי אבל, יצטער על העניין הזה צער גדול. המצב הביטחוני הוא נגרם בגלל הממשלה שלנו ובגלל המצב המעורער, וזה שאין שר ביטחון ושכל הצבא ומלא קונפליקטים, וזה מה שהוביל את כל המצב הביטחוני. זה שאני באה הנה 14 שבועות ברציפות לכאן ולהזדמנויות נוספות, ודווקא היום, כי לא השתנה שום דבר, ומבחינתנו הבושה היא בושה נוראית וגדולה, ואנחנו צריכים להפסיק אותך.